יאללה, בוא נתחיל. חבר אמיתי, אחד שעומד לצדך באש ובמים. אתה בשבילי דוד דואג, כיפי, מצחיק ונותן הרבה חום ואהבה. אבא למופת. חבר, בעל של ביתי רוני, כיף לי איתו. הוא הצועני המודרני. בן אדם הוא תושב ארעי, עבר 77 דירות ב4 שנים, אין לי מושג איפה הוא גר. אחד שאתה מתקשר אליו ולא משנה באיזה שעה, הוא תמיד מכיר מישהו שמכיר מישהו שמכיר מישהו שיכול להביא לך תועלת בסופו של יום. חבר טוב מאוד. זה הבן אדם שיש לו פתרון להכל. מישהו שתמיד אפשר להתייעץ איתו, הוא מבין בכל דבר. הוא חבר, אחד שאפשר לסמוך עליו. הראשון שיגיע בשעת צרה. גיא בשבילי זה תו תקן. גיא בשבילי הוא מלך שביחד עם המלכה הביאו לעולם נסיכה, נסיך ונסיכה. בשבילנו, המשפחה, הוא יוריד את הירח אם צריך. מפוזר ולא יודע מה הוא רוצה בחיים. בחור אחראי. מבוגר אחראי. מבוגר אחראי. אח שלי, חבר שלי, חבר טוב, איש סתרים. גיא בשבילי זה אח. זה אח גיא. נמשך אליו מאוד מאוד. השנים של הימשכות סני. אתה בזכות ולפעמים אתה בגלל. אתה בן אדם מדהים, כיף להיות איתך, כיף לבלות איתך, כיף לעבוד איתך. סדר וניקיון. ניקיון ועברות מושלמת. זה קלה קלות. יקפוץ. פדנט. חולה סדר וניקיון. אסתטיקה. זה אצלו בראש מספר 1. אוהב לתקן דברים בבית. יש לו ערך עליון למשפחה. בובה בניי. משקיע בילדים שלו. כמובן זה סדר וניקיון, והוא אנדימן והוא חרוץ. גיא הוא פדנט, מגעיל ברמות של היטלר. זה מהמר כפייתי, בלאגניסט. הוא זורם. שום דבר לא קשה לו, הכל מדהים. מעבר לשגיון, סדר וניקיון. אתה לא מפחד לעשות שינויים. אתה דבק במטרה, עד שלא תשיג, אתה לא תעזור. אני חושב שהרצון הזה לזוז, להשתנות, צועני. לאדם שאוהב לעזור, אחד האנשים הכי מאורגנים שאני מכיר תרתי משמע. דאגה לילדים ודאגה לכתמים של הבגדים. חכם, נמרץ, שנון וחד. הכי חולה ניקיון שיש בעולם. זה שהוא צריך הכל כאן ועכשיו, במיידי. הוא לא יודע לדחות סיפוקים. פטישון בתוך ארגז כלים, זה פשוט טרולי מלא בכלי עבודה ומסודר בצורה לא נורמלית. פלס. לפי דעתי, נמלה. אתה בן אדם חרוץ, מלך, אבא מדהים לילדים שלך. רגע. בובה בנאי, כי הוא מתקן, הוא יודע לתקן דברים הסולם מכיל הרבה מכיל שבעזרתו אנחנו מטפסים קדימה, אנחנו מתקדמים בחיים. לי ויקיפדיה. גיא זוארץ, שחקן. גיא מזכיר לי מרצדס. בעולם סוויטה שעיקרי שטמונים בו כלי עבודה רבים. אם הייתי מדמה אותך לחיה, אז הייתי לוקח בלי להעליב כלב. כי לא ראיתי בחור נאמן כמוך, נאמן לאישה, נאמן לילדים, נאמן לעבודה. גיא מזכיר לי חבר קושי שהיה לי בניו יורק. מדובר פה בסוס, הסוס הדוהר, הסוס שלא עוצר. אם גיא היה חפץ, הוא היה אירובוט. אני הייתי מדמה אותו לסופרמן. מזכיר לי מאוד, מוכר באפל סטור בניו יורק. ארגז כלים. פלס. הכל חייב להיות נקי, מסודר, במקום. כל פעם שהוא רואה את השלטרים, אני אראה לכם את זה. הנה זה פה. כל פעם שהוא רואה את השלטרים האלה שהם לא בדיוק ישרים, חרפן לו את השכל. בארגז כלים? ג'בקה. תראי לי, אבי מוחד כפיים. אל תעוף על עצמך יותר מדי. בזמן האחרון הפסקת
לנקות כמו שצריך, הפסקת כביסה, הפסקת לשאוב את הפירורים במקרר. אני מאחלת לך המון המון בריאות ואושר ושמחה ואהבה, שתמשיך ליהנות משלושת הילדים המדהימים שלכם. היי גיא! אני רוצה לאחל לך קודם כל יום הולדת 40 מושלמת בערך כמוך. אני מאחל לגיא אושר, בריאות, שמחה, אהבה. גיא, מזל טוב ביום ההולדת 40. אני מאחל לך הצלחה, בריאות, אושר ואושר. היום יום הולדת לגיא. במעמד הזה אני גם מצטער על זה שניסיתי להרוג אותך כמה פעמים ולא הצלחתי. מאחלים לך הרבה אושר. הרבה אושר, אהבה, הצלחה. שתשתחרר קצת לפעמים, פשוט תזרוק הכל על הרצפה, אל תאסוף. תראה את אלון עם דני על הפנים, אל תנקה. תראה את החולצה לא מגועצת, תלבש אותה. הרבה שעות שינה, שיקום מאוחר. אושר, בריאות וכיף עם הילדים, שהבית תמיד יהיה מסודר. עד 120 דירות. אתה מקסים ואוהב את כולם, ואנחנו מאחלים לך. מזל טוב, אושר ובריאות. אז המון המון מזל טוב, הגעת לגיל של הגדולים, אז וולקאם. אושר, כושר, בריאות ויושר, שתמשיך בדרך שלך. מזל טוב, בריאות, אושר, שבגיל 50 ייקח את כולנו לווגאס. תזכי לעבוד קצת יותר קשה ממה שעבדת בחודש האחרון ולבלות יותר כמו שהצלחת לבלות בחודש האחרון. אני רוצה להגיד לך שאתה איש מאוד מיוחד. לא סתם דאגתי למשוך אותך להיות יד ימיני פה. אני רוצה להגיד לך שלא השתנית במהלך השנים. רוני, זכית בגדול. היי גיא, מזל טוב, אוהבים אותך. והכי חשוב, שיהיה לך טוב, שתמשיך לאהוב בגלגול הזה, בגלגול הבא. חג לא שמח וזר לא פורח, היום יום הולדת לגיא. לאבא מזל טוב, שיהיה לך כיף עם החברים, ושתהנה, כיף לי איתך, ואני אוהבת אותך. מזל טוב. מזל טוב. ומה אתה שר לו? הקמנו ביחד תא משפחתי חזק ומלוכד, ומי היה מאמין שיש לנו כבר 3 ילדים מתוקים ומשגעים. אני מאחלת לנו שנדע להמשיך לטפח ולהשקיע גם במשפחה וגם בקריירה, וכמובן שנזכור ליהנות מהדרך. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Bring me down, can't none bring me down. Your love is too high. Bring me down, can't none bring me down. I said, bring me down, can't none bring me down. Your love is too high. Bring me down, can't none bring me down. I said, clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Clap along if you feel like a room without a roof. אוהבת אותך הכי הרבה בעולם. 3, 4. מזל